אני קצת עייפה. קצת אסביר כי בסרטון זה לא ממש מוסבר טוב. אז היי, ברוכים הבאים לסרטון חדש. יצאתי שלילית לקורונה, אבל לא אמרתי את זה לחברות שלי ועבדתי עליהן כי הם לא ידעו. הכל סופר אותנטי, אז תהנו לכן. אוהבת אתכם מלא. שלום, שומעת? טוב, אין לי דרך קלה להגיד את זה. לא. כן. חולת קורונה. אריאל, אני צריכה לטוס לחול. אני מכניסה גם את הבית שלי לבידוד. לא, את מכניסה רק את עצמך. אז אני לא יכולה לטוס. למה? מתי הטיסה שלכם? 25? נו, זה עוד שבועיים. כן, אבל אני לא רוצה לטוס. למה? כי קבעתי תיאוריה וקבעתי תעודת זהות על היום של הטיסה. נו, אז מצוין, אז את נשארת בארץ. כן, אני אעשה תעודת זהות. טוב, בקיצור הזה, את צריכה לקבוע לך בדיקת קורונה ואת צריכה להיכנס לבידוד. חייבת? כן. איך אנשים ידעו שאני אמורה להיות בבידוד? כי אמרתי להם שאת צריכה להיכנס לבידוד. אני כל כך שונאת אותך. אני כל כך שונאת אותך. אני למה? טוב, את רוצה שאני אגיד לך משהו? מה? תגידי משהו לבלוג. נמתחת, אני שלילית. את יכולה לטוס, נדפקת. נמתחת. את יכולה להוריד ברכה, אבל... מה? נמתחת. אז אני כן טסה לחול. את כן טסה לחול מטומטמת. די, הייתי שמחה. את רוצה שאני כאן אתאבק בקורונה אז? כן, בשמחה. טוב, אני עובדת גם על דנה, אז לא לספר לה. אולי תעזרי לי עם דנה? כאילו, אגם כבר... כן, אני כבר אמרתי לה. אה. כן. אני אלה, איך את מרגישה? אני עדיין לא משהו. יש בעצמה שהיא אמרה שהייתה איתנו. כן, הייתי צריכה להגיד, ואתם צריכות להיכנס לבידוד. זה לא טוב בכלל, אני ממש בדרך לשם. אז תקשיבי, את צריכה או לחזור הביתה עכשיו, או שאת צריכה פשוט להישאר שם לשבועיים. אני אמרתי כאילו שאתם צריכות להיות בבידוד, זאת אומרת שאתם, זה 5,000 שקל אם אתם מפרות בידוד. כאילו, אתם חייבות. אתם יכולות לסכן אנשים, אתם צריכות גם לעשות בדיקת קורונה. לא עושה, יש עליו, לא נורא. פשוט בלם. אבל איזה קורונה זה, כאילו, אריאל. אני ליטרלי זאת שהייתי הולכת עם הכי הרבה מסכה ואתן אלה שהייתם בלי ואני זאת שנדבקתי, זה לא בסדר. מה רגע? אז ככה, אחרי שתעשית כל הדברים האלה, את רוצה להגיד משהו לבלוג? כן, נגיד תודה רבה. תודה רבה, כי את יודעת שזה מתיחה או כי עוד לא הבנת את זה? וואי, שמי שאת מפגרת. אין לי מושג איך יצאתי ש... היא גם יודעת, כי עכשיו עבדתי עליה כאילו. עשייה טובה, ביי ביי. ביי ביי. אומייגאד, הגענו ל-200!
זה מדהים, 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 מדהים. אומייגאד, תודה, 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 תודה. אני מעריכה כל אחד ואחד מכם, פאקינג 200 אנשים צופים בי, אתם מדהימים, אני אוהבת אתכם בטירוף. יום שלישי, כאילו כבר עוד מעט יום רביעי, אני די בטוחה שכבר יום רביעי, מאה 12 בלילה, ואין לי סרטון ליום חמישי. טוב, אז כמו שאתם יודעים, הסרטון שהעליתי שבוע שעבר צולם כבר כמעט לפני חודש, אז הייתי חייבת להחליף את הלק, אז עשיתי סגול ואני קצת אובססיבית ומאוהבת, זה הדבר הכי יפה בעולם. פשוט תראו, פשוט תראו. פה זה יצא מאמא, אמא, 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 אמא. והאורך. מושלם. בקיצור, הרבה זמן צילמתי ולוג כזה או משהו. את האמת שאת השבוע הזה אני קצת כזה יונו בדי שילים כזה, אני ממש הרבה מה לעשות. יכול להיות שמחר מישהי בא לעשות ציפורניים. אחרי כמעט חצי שנה, הורדנו את ההאפי ברדי. הרצפה. כן. אני לא ממש יודעת מה אני רוצה לצלם לכם, שרוצה כזה להסביר כזה קצת. זה צריך לקפוח. זאת אומרת, יש לי די שבוע צ'ילי כזה. היה, יום ראשון היה לי תואר למישהי, ציפורניים, ומחר כנראה יש לי. ומחר כנראה יש לי, וביום חמישי אני חברים. אחד זה ככה. זהו, כזה. אני קצת כזה רעבה כל היום. כזה אכלתי ממש בקטנה, כי קצת כאבה לי הבטן, אבל אני בסדר. בואי נדבר קצת על מה שהיה לפני שבוע. איך הרגשתי. אז לא ממש התקנתי אתכם בכלום, פשוט אמרתי לכם שאני לא מרגישה טובה, ואת פשוט העליתי את הסרטון של הסיור חדר של הציפורניים. ובייסיקלי פשוט לא הסברתי לכם כלום חוץ מזה, אז בואו נסביר לכם קצת מה קורה. אז אני בסדר, אובייסלי אין לי קורונה, שזה היה מאוד מאוד, כעיקרון תראית הופתעתי, אבל נורא שמחתי שאין לי, כי זה היה מאוד סיטואציה מלחיצה להיות בחופש, לפני לימודים, לפני בית ספר חדש, והמון המון דברים, כאילו יש לי, כאילו המון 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 דברים, שלא רציתי לפספס, במיוחד בחופש הזה שתכננתי שהולך להיות חופש הרבה יותר טוב מהשנתיים האחרונות. וכאילו זה פשוט בא ועשה לי איזשהו זבק כזה, שאומר לי, יש מצב את נשארת בבית כל החופש, ואני כאילו פשוט ממש נכנסתי ללחץ. אז עשיתי את הבדיקת קורונה, כי היו לי בתכלס את כל תסמיני הקורונה האפשריים. ואמא שלי אחות, אז היא הביאה את הבדיקה הביתה, והיא עשתה לי בדיקת קורונה, זאת הבדיקה השלישית שכבר עשיתי. בחיים, כאילו, היה בלגן עם הבדיקה הזאת, כי אמא שלי לא הצליחה לעשות לי את הבדיקה כמו שצריך, כי הייתי כל כך מנוזלת, והיה לי כל כך הרבה, you know, דברים שלא נכניס לסרטון, מה שנקרא, בתוך אפי, שהמטוף לא נכנס לי לאף, וזו הייתה בדיקה של במקום 15 שניות, שלקחה 2 דקות, זה נורא כאב לי. כאב לי אחר כך, לפחות 3 שעות אף, וגם בבוקר קצת כאב לי. אבל באמת אחר כך התברר שאני שלילית, ויכולתי לצאת החוצה, וגם הרגשתי הרבה יותר טוב. אז אין לי קורונה, אוהו, ואני מרגישה גם הרבה יותר טוב, ובאמת כמו שאתם רואים, בכלל תקבל חזרה לקוחות, וגם כאילו פשוט יצאתי לחיות, כן. אז באמת בזמן הזה הלכתי לשמוע את החברה ודברים וכל מיני. בקיצור זה היה שבוע מאוד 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 מוזר, מאופק וכן. בדיוק בעצם ביום חמישי הרגשתי כבר יותר טוב, ביום שישי הלכתי שוב לחברים ודברים. הלכתי לשמוע את החברה ואז נסענו לגן חיות. אחרי 7 שנים הייתי בגן חיות, תמונות, יש לכם פה תמונות, גם הכנתי מלא מימס, אבל זה בשביל הקלוס פרנד היפים שלי באינסטגרם, ככה ש... you know. כן. אם כבר דיברנו על האינסטגרם שלי, שם שלי, you know. האינסטגרם, בסוף הסרטון יש לכם את השם שלו, מוזמנים. אני עייפה. היה לי חשוב להגיד לכם עוד הפעם כמה שאני אוהבת ומעריכה אתכם. תודה רבה רבה על הכל. תודה רבה על 201 רשומים. אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא. נתראה בסרטון הבא. Listen some more.